אוקיי, שלום לכולם. לי קוראים דיקלה ברקוביץ'. אני כתבתי כמה ספרים, אני אדבר עליהם היום, בעיקר על הספרים החדשים, הסדרה החדשה שכתבתי, שזה הרפתקה בגן החיות. זה הספר הראשון, אני אראה עוד רגע את כולם. מי שישאר איתי עד סוף הסרטון יראה את התוכים החמודים שלי פה לידי. שני תוכים חמודים, אני אראה, הם קטנים כאלה, קוראים מסוג של בג'י. הם עושות טיולים ומטיילות והן חמודות פה לידי, אז תראו אותם בסוף, זה יהיה הפתעה בסוף למי שישאר איתי עד סוף הסרטון. אוקיי, אז אני גם מקחקחת הרבה, אז תסלחו לי, זה מה יש. אוקיי, אז הסרטון הזה יהיה בעברית, אחר כך נעשה סרטון באנגלית. זהו. אז אני כתבתי את הספר הזה, הרפתקה בגן החיות. כתבתי בעצם, כתבתי את זה לפני 15 שנה, ואז הייתה את הגרסה הראשונה שהוצאתי, שזה הגרסה הראשונה, הוצאתי הוצאה לאור, הוצאת ספרים, שאז היה בחנויות כמו סטימצקי וכל מיני. העירה את זה חברה שלי, נעמי יצחק. איורים חמודים מאוד, אבל זה לא עבד בגלל ההוצאה לאור שהייתה, זה לא הלך טוב, אז עזבתי את זה. זה רק יצא הספר הראשון בסדרה, כלומר כבר כתבתי את כל 5 הספרים ביחד, אבל יצא רק הספר הראשון. עכשיו, אני בשנתיים האחרונות התחלתי לעבוד מחדש על 5 הספרים האלה. כתבתי, ערכתי, אני למדתי מלא קורסים במהלך השנים האחרונות, אני אוהבת ללמוד. אז למדתי הוצאה לאור, הוצאה עצמית, איך להוציא לאור. כתבתי באתר שלי, אני אעשה קישורים למטה, פה מתחת לסרטון יהיה קישורים, לאתר שלי, שאני שמה שם הרבה, תשמעו, לא יודעת אם אתם שומעים את פוצי ומוצי, קוראים להם אייבי ולילי, אז הם יעשו פה רעש מדי. מה בקיצור? אז אני עם ADHD, אז המוח שלי הולך לטייל כל הזמן, אז תסלחו לי שאני לא סופר עקבית, אבל אני מנסה. טוב, אז ככה, למדתי מלא דברים. למדתי הוצאה עצמית, כתוב את זה באתר שלי, עם הסבר, זאת אומרת, כתבתי הסבר על איך לעשות את זה, יתרונות חסרונות, דרך אמזון, דרך אינגרס פארק, יש כל מיני. אני הוצאתי את זה דרך אינגרס פארק, אבל זה נמכר באמזון וחנויות אונליין אחרות, כמו בארנס אנד נובל וכל מיני. נעשה את זה יותר מהר, ואז בשנתיים האחרונות, אני שכתבתי את זה, כי למדתי גם עריכה ספרותית. אני אגיד לכם עשיתי עריכה ספרותית לספר הזה, של בני כץ, יש צבע לחשיכה, ספר ממש מגניב על הצבא, מאוד מעניין ומרתק. זה היה בדיוק לפני המלחמה, ולא כזה ידעתי על הצבא משהו, כי הייתי בשירות לאומי, ואני רק יודעת על הצבא מאנשים בסביבה שלי, גברים וכל מיני. אבל ספר מרתק, אז זה היה מגניב. ואז בחצי שנה האחרונה אני עשיתי איור, אני איירתי את הספר הזה, סוד האגם הקסום של מירב סלע, ספר ממש מרתק על התמודדות עם אובדן, ובדיוק, זה היה קטע מוזר, מרתק, שבדיוק סיימתי לאייר את זה בסוכות, כאילו, בדיוק סיימתי את זה צמוד ל7 לאוקטובר שהתחילה המלחמה, והיא כתבה את זה בלי קשר, ספר שעוזר לילדים להתמודד עם אובדן במשפחה, או של אנשים קרובים, ואז היא עשתה גם, איך אומרים, היא עשתה את המימון המונים, כאילו היא הלכה וחילקה מלא עותקים של הספר הזה משפחות שנפגעו ומפונים וניצולים מה7 באוקטובר וכל מיני, עשתה עבודה מדהימה. בקיצור, נתמקד בי עכשיו. אז אני איירתי את זה, במקביל לזה שאני בעצם עובדת על 5 הספרים האלה כבר 5 שנים. אני אראה לכם אותם רגע, זה 5 ספרים. 1, 2, 3, 4, 5. הכריכה מקדימה היא אותו דבר בערך. בואו נראה, תעשה ככה, ככה, ככה. הנה, אוקיי. אבל המאחורה שונה, אז אני אראה לכם את המאחורה. כאילו כל ספר יש 3 איורים, כל אחד קצת שונה. זה אייבי ולילי מצפצפות שם מהצד. אוקיי,
עכשיו, שתכירו את הספר הזה, אז אני אקריא לכם רגע מאחורה את אוקיי, אני אקריא לכם מאחורה את הספר הראשון. תשמעו. מוכנים להרפתקה? הצטרפו לנועה, נילי ויאיר בגן החיות. הספר הזה מתחיל סדרה בת 5 חלקים, כל אחד מלא בגילויים מצחיקים ועובדות מרתקות. בואו לחקור, ללמוד וליהנות מצחוקים בלתי נגמרים. הצטרפו לכיף. אז זה היה הספר הראשון, ואז כאילו כל ספר הבא, אז כתוב כמו, אז הספר החמישי, אז הספר הזה הוא האחרון בסדרה, אז כאילו כתוב על כל ספר מה קורה איתו. מה עוד? אני אראה לכם ציורים. קיצור, אני איירתי את זה, אהלן, אני איירתי את זה עם בינה מלאכותית, עם מג'ורני, אבל זה היה תהליך ארוך של 2 ועבדתי על זה קשה, כי זה לא באמת רק בינה מלאכותית. בינה מלאכותית קשה להם דמויות עקביות, וזה היה תהליך ארוך, מאוד מסובך. כי אני יודעת לאייר, אני גם גרפיקאית וגם מאיירת, אבל קשה לי עם הנפשה, שההנפשה, אני אומרת לילדים שפה, אז ההנפשה זה בעצם דמויות שזזות בתנוחות, נמצאות בתנוחות שונות, או עם הבעות פנים שונות, אז קשה לי עם הנפשה, ולכן עברתי לבינה מלאכותית, ואז הייתי צריכה לערב, כאילו זה לא רק בינה מלאכותית, זה 80% בינה מלאכותית, עשיתי עם מידג'ורני ולאונרדו, תכירו, ואז עברתי לפוטושופ, עשיתי מלא עריכה ומלא דברים, זה מסובך, אבל היה לי כיף. אז עבדתי על זה 2, תשמעו, זה המפה של גן החיות. עכשיו, אני אראה לכם, העמוד הראשון של הספר הראשון, אני אקריא לכם רק את העמוד הראשון, תהיו בהפתעה, אתם מוזמנים לקנות את הספרים, מי שרוצה את ההמשך של הספר. אבל אני אקריא את זה רגע. ביום בהיר אחד, חמודות, אני מדברת רגע. ביום בהיר אחד, במהלך חופשת הקיץ, יצאו נילי, יאיר ונועה לגן החיות. נועה שמחה מאוד לקחת את אחותה הקטנה נילי ואת יאיר השכן שלהן לבלות בגן החיות. עכשיו, אני לא אקריא לכם את ההמשך, אבל אני כן אספר לכם שזה יאיר, הוא השכן של 2 אחיות, נועה, האחות הגדולה, סביבות גיל 18, ונילי, שכאילו נילי ויאיר באותו גיל, הם פלוס מינוס 6-7, פלוס מינוס, ואז בעצם רואים אותם ככה בכל עמוד, אז כאילו, תראו זה חמוד, זה הספר, זה העמוד השני, אז רואים אותם למטה, ואז יש פה, זה בעצם ספרים, אני אגיד לכם, זה כל 5 הספרים ביחד, זה יום אחד שהם הולכים לטיול יום אחד בהמשכים, זה 5 ספרים שכולם, זה רק יום אחד ביחד, שהם עושים כל פעם עם חיות אחרות, obviously, ברור, והספרים האלה הם גם למחירה, אפשר לקנות אותם בכריכה קשה, או באמזון, בארנס אנד נובל, חנויות אונליין, אבל בחו"ל, לא בארץ, או בגרסה דיגיטלית, גם אתרים בחו"ל, או באתר עברית, אז אפשר לקנות את זה פה. עכשיו שתדעו, יש לזה גם גרסה באנגלית, שגם אותה אני עשיתי, אני תרגמתי, היא נראית אותו דבר רק שזה באנגלית, כאילו תראו, ערכתי את זה, עשיתי את זה מלא עריכה, זה עבר ChatGPT, זה עבר גרמרלי, זה עבר כל מיני דברים, ואנשים שונים בשביל שזה יעבור עריכה ושכתוב והגה וכל מיני, כדי שזה הכל יהיה בסדר. גם זה, אבל אני אעשה סרטון נפרד באנגלית על הספרים באנגלית, אבל הכל נמצא, יהיה קישורים למטה מתחת לסרטון הזה, יהיה קישורים, אני אשים, לכו תסתכלו באתר שלי, האתר שלי מאוד מאורגן, אפשר לראות על כל ספר, איפה לקנות אותו, באיזה גרסה לקנות אותו, ומה שאתם רוצים. עכשיו אני אספר לכם גם על הגרסה, ספר אחד מהקודמים שלי, צוקי ואותיות, אבל תשמעו, זו הגרסה הראשונה של זה, שזה היה גם עברית וגם אנגלית, כי, מה זאת אומרת? לא, אני איירתי את זה, וכתבתי את זה, ועשיתי גרפיקה, ועשיתי הכל, כי אני מאוד מוכשרת, ולמדתי מלא, ואני אוהבת ללמוד מלא, ואני אוהבת לעשות הרבה דברים, ואני אוהבת לעשות לבד. אני נעזרת במי שצריך כשצריך. בקיצור, אז אני עשיתי את זה, ואז זה הספר הראשון, חמוד, ואיירתי את הכל ביד ובפוטושופ וכל מיני, ואז זה כבר לא נמכר בחנויות, אבל מה כן נמכר בחנויות? יש את הגרסה השנייה, מהדורה שנייה, באנגלית ובעברית, זה בעצם ספר ללמוד אותיות, בסדר? כאילו ללמוד לקרוא, ללמוד אותיות, ללמוד לקרוא. אז עכשיו, אז יש את הספר בעברית, שזה כמובן לישראלים, אבל גם לדוברי אנגלית. למה? כי גם יש פה, אני הכנתי את זה, טבלה שמסבירה על הניקוד,
לדוברי אנגלית ולעברית כמובן, obviously. אבל אני למדתי הרבה, הלכתי והסתכלתי הרבה, התייעצתי מלא עם הרבה אנשים, שום דבר לא רק מהראש שלי, לא המצאתי שום דבר. אבל תראו מה עשיתי, עשיתי פה תעתיק בשביל דוברי אנגלית, אז יכולים לראות ברבור שכתוב בעברית, ותעתיק, כאילו זה transliteration באנגלית, ואז את התרגום של סואן. אוקיי, אז זה היה בעברית, ואז הספר באנגלית זה לדוברי עברית, במיוחד לישראלים, אבל כמובן מי שסתם ישראלי גם יכול, זאת אומרת אמריקאי או רוצה ללמוד אנגלית, בלי קשר לישראלי גם יכול, אבל תראו, הכנתי טבלה שמסבירה איך להגות, איך להגיד כל אות באנגלית, זה מסביר את זה בעברית כמובן. עכשיו תראו, מה עשיתי? עשיתי את העתיק, שיש את האותיות באנגלית, alligator, ואז בעברית alligator, ואז תרגום, תנין. אז יש ציור, קיצור, מאוד יפה, וגם את האות עצמה, איך אומרים את האות, ואיך היא נראית בגדולה וקטנה. אוקיי, עכשיו אני אגיד לכם גם, הכל נמצא באתר שלי שוב, אתם יכולים ללכת להסתכל כמה שבא לכם. לשניהם אני הכנתי חוברת עבודה של כל האותיות, אז יש חוברת עבודה עם הציורים, אני עשיתי חוברת עבודה מאוד נחמדה, זה למחירה באתר Teachers Pay Teachers, זה בעצם למחירה בגרסה של PDF, זה קובץ, שקונים אותו פעם אחת, אפשר להדפיס כמה שרוצים. אז פעם אחת שילמתם, ואם אתם הורים או מורים, או יש לכם הורים לכמה ילדים, אז אפשר לקנות פעם אחת ולהדפיס את זה שוב ושוב ושוב. זה חוברות של אימון על כתיבה של אותיות. אז יש פה את האיורים מתוך הספרים למעלה, כאילו לכל אות יש הרי 3 איורים, ואז מתחת יש את האותיות שתי הגרסאות, או אם זה עברית או אנגלית, אבל גם לעברית אני שמתי שם דפוס וכתב, ולאנגלית זה אות גדולה ואות קטנה, אז יש חוברות עבודה, מוזמנים. בחוברות עבודה יש כמה עמודים בחינם, אז אתם יכולים ללכת להוריד אותם בלי קשר. לכל מה שאמרתי עכשיו יש קישורים באתר שלי, לכו תסתכלו. עכשיו אני סיימתי, נעשה סרטון אחר פעם אחרת, ואני אראה לכם את הציפורים החמודים שלי. אז עכשיו רק רגע, עכשיו תראו את החיות החמודות שלי. הבטחתי לכם שאני אראה לכם אותם. אז תסתכלו, הנה, אוקיי, זאתי שתלויה על המתלה הזה, זאת אייבי, יותר כחולה קצת, וזאתי שזזה על הענף, זאת לילי, חמודות מאוד, יש להם פה כלוב ענק, שפשוט לא ברור, אבל זה פנטהאוז, זה כאילו, זה משהו ענק, יש להם כאן מלא, רגע, איך עושים את זה? בואו נעשה את זה. יש להם מלא דברים ומשחקים, דברים לטפס עליהם ולשחק איתם, וזה מה שהם עושות כל היום. אז הנה אני אראה לכם אותם. הלו, אז הן עדיין קטנות, אנחנו חמודות, והן אוהבות לשחק ולעשות שטויות, ולפעמים הן אוהבות לשחק, ולפעמים הן רבות, הן חמודות כאלה. אני מאוד אוהבת אותן. הן של הבת שלי, הגדולה, שני, שהיא אוהבת, היא אוהבת לאמן אותם, לאלף אותם, אז היא כבר אימנה אותם לעשות סיבובים, ולבוא ליד שלה, ויש להם פלייגראונד פה למטה, אתם רואים? אז היא מוציאה אותם בסלון ככה מדי פעם. תראו איזה חמודות הן. משעשעות. בקיצור, אז עכשיו תגידו להם להתראות, ביי ביי, תראו אותם בסרטון אחר. אוקיי, אז נעים להכיר, ואני אעשה סרטון אחר גם באנגלית, כדי לדבר על הספרים באנגלית וגם לכל דוברי אנגלית, ונעים להכיר. תשמעו, סרטונים ביוטיוב, רואים אותם, הם נשארים פשוט שם, נכון לעכשיו. אז אפשר לראות, אולי תראו את זה גם מישהו רואה אותי עכשיו עוד כמה שנים. אבל כרגע, השנה היא שנת 2024, ושנת תשפ"ה, בשלב הזה עדיין יש 101 חטופים שעוד לא חזרו הביתה. זה טרגי, זה מצמרר, זה נורא, זה היום. אני לא יודעת כבר מה לאחל, חוץ מזה שהם יחזרו ברגע זה. ליבי עם כל המשפחות וכל לא יודעת, כל הניצולים, כל המפונים מהבתים שלהם, יש כל כך הרבה אנשים שסובלים וסבלו, ולא יודעת. תהיו חזקים. נקווה לטוב, נקווה לישועה, בעזרת השם. אז יום טוב בכל זאת.
ונתראה בסרטון הבא. תודה שצפיתם. ביי ביי.